אני כל הזמן, כל התמונות שלי בדרך כלל יעילות, זה לא יעיל. אתה מסבזבז, אתה יכול לעשות יותר טוב מאשר. ומדוע הנושא של הוגן, מה שהוגן כל כך, אני חושב, גם בכלכלה, הדבר הכי חשוב, אני חושב, זה קינה. אני מתחיל לחקור עכשיו את השניות, זה מאוד חשוב לימים. מעניין אותי שחזרנו ימים שאני, אנחנו מלודג' המשפחה שלי, ואני הולדתי בגרמניה, ואני מבין שחזרנו ימים של אז. זה לא היטלר ב-1933, אף אחד לא עושה שום דבר בעולם. זה 2010, ועוד אחד רוצה להשמיד אותנו. אבל אם כאשר אני חוקר אנטישמיות, הקינה, אני חושב, זה מאוד חשוב. ויש לי דוגמה בספר לגבי קינה ויעילות, סיפור ידוע, שמישהו מסתכל על הפרה של השכן, מזרח אירופה, ואומר, איזה פרה יפה יש לשכן שלי. אבל אחד אומר, אני עובד קשה, אני מתכוון לעבוד קשה, ויום אחד לי יהיה פרה כזאת. החברה הזאת היא יעילה. יש לבחור הזה תמריץ לעבוד, גם, והוא בסוף יגיע למצב של השכן. אבל מדינה אחרת, מה הוא אומר? איזה פרה יפה יש לכן שלי. הלוואי שהפרה הזאת הייתה נט. ושהפרה הזאת... אז אתם רואים שני דרכים לשוויון עכשיו. אבל דרך אחד היא דרך עם יעילות, ודרך אחד היא דרך בעצם... זה לא יעיל, הרבה פרה. הפרה מביא תועלת. השוויונות זה יעילות. מה? השוויונות זה יעילות על השולחן. כאשר אתה עושה את זה, אתה מבלבל אותי, כיוון שיעילות, יש לי הגדרה של יעילות. הגדרה של יעילות זה תועלת שמביא, הפרה מביא תועלת. אתה יכול לשים, אם אתה אומר שיעילות זה קשור לקינה, אצלי זה עניין של מושג של צדק. אני לא מוכן להיות, אני לא מוכן שלך יהיה מה שאין לי. לא שאלת עכשיו של איך הגעת, לאן הגעת. מה עשית, מה השקעת, מה... ושאתה אומר, אני לא מרגיש נוח שלך יש יותר מאשר יש לך. וזה מביא אותי להגדרה של שוויון בדיעבד, אקספוסט. אני רוצה שכולנו יהיו אותו דבר. הבעיה בכלכלה היא שיש סתירה בין המטרות של צדק ויעילות. האמת היא שהשמאל אומר שאין סתירה. מה אומר קרל מרקס? אתה תורם לפי היכולת שלך, אתה לא מושפע על ידי תמריץ והחלוקה תהיה תתמקד לפי הצרכים שלך. מקרה כזה אין בכלל סתירה בין יעילות וצדק. אתה עובד בצורה יעילה, אתה קם בבוקר בקיבוץ, אתה הולך לשדות, אתה עובד קשה, ובסוף היום כל אחד מקבל חלוקה לפי הצורך שלו, ואין סתירה בין יעילות וצדק. אבל בדרך כלל אתה לא יכול לקבל צדק. אחד אתה מקבל רק על חשבון השני. עכשיו, הדוגמה היא שיש דוגמאות שניתן לסטודנטים. דוגמה אחת זה בבא מציע. מה הם במדבר? אפילו מקרה שזה רבי עקיבא ובן פטורה, ששני אנשים במדבר ויש מים בשביל אחד להיות. עכשיו, הפתרון היעיל כאן זה רבי עקיבא מציע. שאחד יגיע, אם המים שלך תיקח, זה מים שלך. וההגדרה של צדק זה שהזכות להשתמש במה שיש לך, ששייך לך. ומה אומר בן פטורה? הוא אומר שצריך לחלק את המים. ואם אתה מחלק את המים, מה אתה מקבל בסוף? שוויון. אבל זה לא יעיל, שניהם מתים. אז אתה מקבל שוויון על חשבון מוות. אתה מוותר ליעילות ומקבל את השוויון. עכשיו, אני הייתי מציע דבר אחר. אם אין בעלות מוגדרת על המים, הגרלה. והגרלה הזאת נותן מה לפי איזה קריטריון שלנו? זה שוויון אקס אנטי, זה שוויון בהזדמנויות. כל אחד יכול לקבל את המים. בסוף אחד יקבל את המים, הוא חי, לצערנו אחד לא חי, אבל זה יעיל. עדיף שאחד חי. אני מבקש לשאול אותי שאלות באמצע. כן. רק רציתי להגיד, במקרה של מרקס,
ההנחת יסוד הייתה שהעוגה מספיק גדולה לספק את הצרכים של כולם. במקרה של המדבר אין עוגה מספיק גדולה. זאת אומרת, היעילות... הוא דיבר על איזו אוטופיה. אני קראתי, אתה נתנת לי את הספר המקורי של אוטופיה. זה עוד מעניין. כן, אבל אנחנו לא באוטופיה, אבל יש לנו קומוניסטים. לא, אז אני מבין שההגדרה של היעילות שלך זה להגדיל את העוגה. כן, אז לא יהיה צורך בכלכלה. המקצוע של כלכלה, המקצוע הזאת קיימת אך לא רק כיוון שאנחנו מוגבלים במשאבים שלנו. ואנחנו צריכים להחליט מה לעשות עם המשאבים שלנו, כולל הזמן. ואם אין כבר מגבלה כזאת על החברה, אז אני יודע, טוב שאני לקראת הסוף וההתחלה של המקצוע. תודה. אתם רואים שבמקרה של המים במדבר יש סתירה בין יעילות והגדרה של צדק חברתי לפי שוויון בסוף, בתוצאות. אני נותן דוגמה אחרת, משפט שלמה. משפט שלמה מאוד דומה למקרה של המים, כיוון שחצי תינוק אין תועלת, כמו חצי מים אין תועלת. מה ההבדל במשפט שלמה? שהתוצאה היא יעילה והיא גם צודקת. כי למה? כיוון שיעילות התינוק חי, ואיפה הצדק? יש לי הגדרה אחרת של צדק עכשיו. עכשיו ההגדרה של צדק זה הזכויות שלך כאשר משהו שייך לך. אז האם האמיתית קיבלה את התינוק וזה יעיל, ואין לי סתירה במקרה הזה בין יעילות וצדק. אבל פה לא הייתה דילמה של יעילות. שתי אופציות. הייתה פה דילמה של יעילות במובן ששלמה נתן להם אופציה לחלק את התינוק לחצי. לא, אבל הוא יזם את זה. הם תבעו כל אחד את התינוק לחוד. הוא כחלק מהתרגיל שלו העלה עוד אופציה לשולחן. הוא היה עוד הרבה מזל היה לו שהאם הלא אמיתית לא הייתה טיפשית. בסדר, אבל... היא הייתה צריכה לומר גם, בוא נחלק את התינוק. אבל האופציות הבסיסיות כששני התרגיל... או לא לחלק את צריכה, לא לחלק. לא לחלק. היא הייתה... אז שלמה היה לו הרבה מזל שזאת הייתה... מה זה היה? זה היה קינה, נכון? הקינה התגבר על ה... על הרשונליות והתשובה. אבל זאת עוד דבר, הסיפור אומר כאן, יש מה שנקרא בכלכלה, אי רציפות. חצי מים אין לו ערך, חצי תינוק אין ערך. תוצאה שבה כל המים אצל מישהו זה יעיל, וגם התוצאה של כל התינוק אצל מישהו זה יעיל. אבל לגבי צדק יש מסקנות. זה ברור, רק אני אומר ששתי האופציות, במקרה של התינוק, שתי אופציות שהגיעו איתן לבית הדין, שתיהן היו עם תינוק חי. כל השאלה אצל איזה אימא. שלמה הציע. שלמה הציע משהו שיכול היה להכניס. שהוא צודק ולא. אז אין פה פתרון יעיל. זה מראש הבעיה לא הייתה... יש פתרון יעיל אם התינוק חי. התינוק תמיד היה חי. לא, אתה לא יודע, כיוון שהייתה פה בתיאוריה לפחות אפשרות, אפשרות תיאורטית. כן, שמשך תוך תחיות, כמו שירות תיאורטית, כמו שהיית פה שירות, כמו שבן פטורה אומר, בן פטורה היה אומר, לא יודע מה הוא אומר אם זה מים, אם זה תינוק ולא מים. לגבי המים הוא אמר לחתוך את המים, כאשר זה מביא למוות. זה דוגמאות, דוגמאות. עכשיו, מה הגישה שלי לצדק חברתי? אני חייב להסביר או להצדיק, כשאני לוקח כסף ממך, נותן את הכסף למישהו אחר בלי הסכמה שלך. זה נקרא מיסים. אני מטיל מס עליך, אני אתן למישהו אחר. ואתה לא מסכים. כיוון שזה מס, אתה משלם ברצון. נכון? לפעמים אני שואל מה ההבדל בממשלה וגנב. בשני המקרים אתה מוסר את הכסף. בלי רגע, אתה לא שואלים אותך. יכול להיות שאתה חלש. עניו לוקח פה כוח, הממשלה לוקחת פה כוח. אני רוצה להצדיק מדוע אני יכול לקחת ממך כסף בניגוד לרצונך ולתת את זה למישהו אחר. ואם אני יכול להצדיק את זה, אז יש לי הצדקה לחלוקת הכנסה על בסיס צדק, שאני צריך לומר מה זה צדק.
אני יכול לומר שאתה כנראה מוצלח, אני מסתכל עליך, ואני רואה איזה מסכן בחוץ, ואני יכול להחליט, המסכן מגיע לו כסף כיוון שאתה כנראה מבוסס. ההרצאה הזאת, כל הנושא הזה מוחלט לשלוש. אני לא אגיע היום לחלק השלישי. החלק השלישי זה אם אני יכול לקבל צדק, אני מחפש צדק בלי הממשלה. מה קורה אם אין ממשלה ואנחנו צריכים לחפש צדק רק תוצאה של החלטות שלנו ברצון, בלי שמישהו מכריח לתת צדק. אני רוצה לבנות היום, להסביר לך תיאוריה. בוא נעזוב את המשוואות שלי, אבל אני אדבר בלב, אני אדבר במונחים של המשוואות, אבל אני אדבר את זה בצורה אינטואיטיבית, משהו לא מובן בקשר לשאול אותי. ככלכלן אני חייב לדייק. יש לי קולגים במחלקות אחרות שאומר, אני שאלתי אותו פעם איך אתה יודע, הוא אומר, אני מורחה בתחום. בשבילי זה לא מספיק. כלכלן אני צריך להגיד שזה מסגרת פורמלית יותר, ואני יודע לה הקדמה בתורת משחקים, זה עוזר לי הרבה. אני רוצה לקחת מצב כזה, יש פה אי ודאות, כל אחד בחדר הזה לא יודע מה יהיה ההכנסה שלו בעתיד. וההכנסה שלך מבוססת על שני דברים. יש איזה YA, זה הממוצע, כל אחד מקבל איזה ממוצע, והחלק של ההכנסה שלך זה אקראי. ואני בונה את זה ככה, שחלק של נגיד 50% בחדר הזה יקבלו הכנסה גבוהה, וחלק אחר יקבלו הכנסה נמוכה. אז זה המצב, אתם במצב של אי-ודאות. אני מתכוון להשתמש עם מטאפורה. המטאפורה היא מסך הבורות. יש כאן דוברי אנגלית שאין, אני מניח, זה veil of ignorance. המצב הוא ככה, שאתה עוד לא נולדת. אתה לא יודע מה תהיה את האינטליגנציה שלך, מי הוא אבא ואמא, שום דבר, אתה לא יודע שום דבר. וזה מטאפורה, ואני פונה אליך ואומר, אתה במצב של אי ודאות. יכול להיות שאחרי שאתה יודע מי אתה, שאתה תהיה מסכן. יהיה לך אינטליגנציה של 80, 70. יכול להיות שאתה תהיה ילד של משפחה מבוססת, יכול להיות שלך 130 יהיה לך. ותיקח בחשבון שלכל אחד שיש 130, יש אחד שיש לו 70, נכון? כך זה בנוי. אז מה אתה עושה מאחורי? כאשר אתה מקבל ההחלטה, אתה לא יודע מה אתה רוצה. אתה רוצה ביטוח, נכון? אתה קונה ביטוח בגלל אי ודאות. ואתה לא אוהב סיכון. זאת הנחת יסוד, אתה לא אוהב סיכון. זה שאתה לא אוהב סיכון, אני יכול לחזור לציור הזה שכבר היה, אבל אתם רואים שוב, חזרתי, יש פה קמירות, אבל אני אסביר את זה, מה שאתה לא אוהב סיכון. אני יכול לקחת מישהו בחדר הזה ואני יכול להגיד לו, עכשיו בוא נעשה ככה. אני שם אותך במצב שאתה מרוויח 10,000 שקלים בהסתברות חצי ואתה מפסיד 10,000 בהסתברות חצי. הערך של ההתחימור זה אפס. בהסתברות חצי אתה מפסיד אותו סכום. אבל אני מניח שכל אחד בחדר הזה, בהנחה שלא מאוד מאוד עשיר, ישלם לי כסף לא להשתתף בחימור כזה. נכון? אתה לא רוצה לקחת מה שנקרא הימור הוגן. אתה לא אוהב סיכון הזה. אני לא רוצה לקחת סיכון כזה. למה? כיוון ששווה לי יותר את ה-10,000 שהייתי מפסיד, מאשר את ה-10,000 שהייתי מרוויח. לכן אני רוצה ביטוח. ומה זה ביטוח? זה פיזור סיכון. עכשיו, במצב הנורמלי, הייתי אומר, טוב, בואו נפנה לאיזה חברת ביטוח, ובמקרה שאתה מסכן, זה שמצליח תן לך כסף. ואתה לא יודע מראש מי אתה תהיה, מסכן או לא מסכן. אני אקח כמה דקות להסביר את הגישה של צדק חברתי, כאשר השפעה בלעדית על ההצלחה שלך בחיים זה מזל.
אין לך השפעה על מזל, זה מזל. מקרה כזה אתה רוצה ביטוח. אתה נוסע ברכב, יכול להיות שיהיה לך מזל שלא גודלים לך, יכול להיות שכן גודלים לך. אין לך השפעה על זה. אחרי זה, אני רוצה לדבר כמה דקות על המושג של סיכון מוסר. או moral hazard. עכשיו, הסיכון הזה, אתם אומרים, הנחת היסוד של ביטוח, שהביטוח לא משפיע על ההתנהגות שלך. אבל אם הביטוח משפיע על ההתנהגות שלך, זה נקרא moral hazard. ואתה בדרך כלל איזה הרצה. אתה לוקח יותר סיכונים. אם אתה יש לך ביטוח, אתה יכול... הביטוח משפיע, אתה לא בטוח אם אתה יכול להכניס את הרכב שלך, יש מקום חנייה, אתה לא בטוח. אבל אתה יודע שיש לך ביטוח, אז מה זה אכפת לך? אתה בדרך לאיזו הרצאה, אתה רואה שריפה במטבח. אתה אומר, מה זה אכפת לי? יש לי ביטוח. או אתה משאיר את המפתחות בתוך הרכב. אז כל, זה לא רשלנות. אני לא רוצה לומר שזה רשלנות. אבל זה שיש לך ביטוח משפיע להתנהגות שלך, וזה לא, זה לא הכוונה של הביטוח. הכוונה של הביטוח זה לפזר סיכון. אבל אתה שם את עצמך במצב של סיכון, כיוון שאתה יודע, יש לך ביטוח. לכן יש השתתפות עצמית. לכן, נכון. לכן חברת הביטוח מחפשת דרכים לפתור את הבעיה הזאת. אבל איך היא תפתור את הבעיה כאשר אנחנו לא יודעים, עוד לא נולדנו? אתה לא יודע אם אתה תהיה עשיר או לא, אבל זה לא הבעיה, הבעיה אחרת. כאשר אני מגיע לשלב ב', ההכנסה שלך, ההצלחה שלך בחיים, מותנה ב-א', מזל, וב', המעמד שלך להצליח. והנחת היסוד שהמעמד שלך להצליח רק אתה יודע. אז אם בא אליי סטודנט ואומר, אני בשביל המבחן שלך, פרופסור אילמן, אני למדתי שבוע ימים, יום ולילה, וקיבלתי רק 50%. איך אני יודע? אף אחד לא יודע. או רק הוא יודע, או איזה סטודנט מתקדם שלי יושב באיזה שולחן עם מחשב ואומר, אני כל כך חיפשתי רעיון מקורי ולא מצאתי. האינפורמציה היא אסימטרית, רק הוא יודע, אני לא יודע את המעמד שלו. וכאשר אני לא יודע את המעמד שלו, אנחנו נראה בסוף שאני לא יכול לפתור את הבעיה. אני אגדיר, הבעיה היא שאני רוצה לתת לכם ביטוח. ואני לא יכול לתת לכם ביטוח, אז אם אני כלכלן לא יכול לתת לכם תשובה, אז התשובה תהיה תשובה אידיאולוגית. זה רק תהיה אידיאולוגיה. אם אתה בימין, שמאל, במובן של כלכלה, למרות שיש בארץ קורלציה בין ימין ושמאל, על דברים חוץ מכלכלה, זה מוזר. מנסה להסביר, בכל מדינה אחרת, השמאל הם עניים והימין הם עשירים, ואצלנו כאשר אני מתקדם מחולון לכיוון רמת אביב ג' ההכנסה עולה והשמאלנים... אז אני אומר עכשיו שמאל וימין, הכוונה היא קארל מרקס בשמאל ואולי אדם סמית בצד הימין. טוב, אז מה יש לי לומר? בואו ניקח את המצב א', אני לא יודע כמה לא כדאי לי אולי למנוע, אני אסביר, אני אעשה להסביר את עצמי בלי טכניקה אם אני יכול. בואו נגיד שיש לי כאן, עכשיו, אני אקח את ההגדרה של השמאל עכשיו על צדק. אני רוצה שאנחנו יש הכנסה שווה לכולם. הוא קובל עליי. לא יודע אם אני מסכים, אבל לא חשוב. אני רוצה הכנסה שווה לכולם. זאת המטרה שלי. עכשיו, אנחנו נבחור עכשיו, אחרי מסך הבוררות, חוזה ביטוח חברתי. זה חוזה שאומר שאחרי אתה יודע אם מצבך טוב או לא טוב, אתה תעביר הכנסה. אם מצבך טוב, תעביר הכנסה למסכן. וזה חוזה. אתה אומר, זה חוזה פיקטיבי. אני לא אומר אחרי, אנחנו יודעים מי אנחנו. אבל לא חשוב. אני יכול לומר,
שאם אתה היית מאחרי מסך הבורות, ואתה יכול, אתה לא יודע מי, יכול להיות שאתה אפריקה, לא יודע מאיפה אתה תהיה. אתה רוצה, חס וחלילה, לא יהודי, אני לא יודע מה. אתה צריך חברה, החברה ייתן לך ביטוח. עכשיו, יש לנו כמה גישות, אני צריך לבחור חוזה. יש לי חוזה, שני אנשים, יש לי חוזה אחד של בנטהאם. החוזה של בנטהאם, הוא אומר שהתועלת של החברה סך הכל היא הסכום של התועלות שלנו. מה זה אומר? זה אומר שקל זה שקל. אני רוצה למקסם את סך הכל התועלת של החברה, סך הכל התועלת שלכם. עכשיו, אם זה אומר שאתה מקבל 100,000 שקלים והוא מקבל שקל, ככה זה. אני לא מחפש שוויון. אני מחפש סך הכל מקסימום תועלת. יש גישה אחרת של אחד רולס, הוא הפילוסוף בהרווארד, והוא הציג את המטרה של החברה למקסם את התועלת של המסכן ביותר. הוא אמר שהחברה היא כמו, בעצם, הוא מחפש את החוליה החלשה ביותר בתוך החברה, והוא רוצה לחזק שם. זאת אומרת, כל המשקל הוא שם על המסכן. בנטהאם לא שם, הוא שם משקלים על כל אחד. אם הסתברות שלך להיות עשיר זה 90%, אז הוא נותן לך הגרלה בחיים. ולפי הסיכון או ההסתברות האובייקטיבית, הוא קובע לך מה שנקרא במונחים של כלכלה, תוחלת התועלת. הוא ממקסם את התועלת שלך, כפוף לכל ההסתברויות של מה יכול לקרות לך. וזה שנקרא התנהגות רשמית. תיקח בחשבון כל אפשרות מה יכול לקרות לך. עכשיו, לא חשוב מי אני בוחר כאן, כי אני רוצה לבחור כלל שקובע לי איך אני מודד סך הכל התועלת של החברה שלי. בנטהאם אומר, תיקח את התועלת של כולם. רולס אומר, תמצא בחדר את המסכן ביותר, תעזור לו. אחרי זה תחפש את המסכן אחריו. בהנחות סבירות, התוצאה של בנטהאם וגם של רולס היא חלוקת הכנסה שוויונית. בלי קשר לפונקציה מטרה. אני יכול להוכיח את זה וזה אינטואיטיבי יהיה מעליות חצי שעה. כיוון שהדבר הבלעדי בסוף שמבדיל בין שני האנשים האלו, והם המקרים הקיצוניים. אני יכול להגיד פונקציה תועלת או פונקציה רווחה חברתית שהיא ביניהם, אבל הם הקיצוניים. כיוון כל הדגש של המסכן ביותר זה ממש קיצוני. ההבדל ביניהם מתעורר כאשר יש מה שנקרא כלי דולף. מה זה אומר? לך טוב בחיים, אבל היא מסכן, אני מסכן. אנחנו כתבנו חוזה כאשר לא ידענו מי יהיה מסכן, אתה והוא. ואתה חייב להעביר לי עכשיו כסף. זה הוא לא מסכן. אבל אתה לא תביא את הכסף ברצון עכשיו, תסלח לי. מה זה הסיפור שלי, מטאפורה והכל? אז אני אומר למי, הוא הממשלה, אומר לו, תשמע, כאשר הוא היה איתי מאחרי מסך הבורות, הוא חתם איתי על חוזה. שהוא ייתן לי כסף עם מצבו טוב. אתה הכריח אותו לתת לי כסף, הוא מותר לך מיסים. אבל כתוצאה של המיסים האלו, אתה עובד פחות. זה משפיע על התמריצים שלך. והגלי דולף. זאת אומרת, להביא אליי 1,000 שקלים ממך, אליי, יכול להיות שזה עולה איזה 300 שקלים. או יכול להיות, אני יודע מי אתה, יכול להיות שתגיד, תעזור אותי, לא הולך לעבודה בכלל. זה משפיע על תמריצים. ולכן יש פה את הסתירה בין יעילות וצדק. אני יודע שלהטיל מיסים על אנשים זה דבר לא רצוי.
מכיוון שהם עובדים פחות, או הולכים לשוק שחור, כמי דברים קורים, יש מה שנקרא עיוותים שנובעים מהמיסים האלה. עכשיו, לבנת'ם לא אכפת, בנת'ם הוא מאוד רגיש לעיוותים האלה. הוא רוצה למקסם את סך הכל התועלת שלנו, והוא לא רוצה עיוותים במשק, עיוותים שנובעים מחוסר תמריץ לעבוד. אבל לבנת'ם לא אכפת לו. הוא מחפש את המקסימום, הוא רוצה, מה זה מקסימום? זה אומר, תמחפש לי את הבן אדם שיש לו את המינימום יוזר תועלת, utility, ותמקסם לי את התועלת שלו, ולא אכפת לו מה העלות על החברה של הדבר הזה. עכשיו, כל חברה חייבת לבחור בנת'ם, רולס או משהו באמצע. אמריקה לפני אובמה, ואני מקווה אחרי אובמה, זה קרוב לבנת'ם. תיקח הגרלה בחיים. יכול להיות שיהיה לך טוב מאוד, יכול להיות שאתה תהיה מסכן. אבל התוחלת, התועלת שלך גבוהה יותר עם הגרלה הזאת, מאשר המצב של רולס, הוא בסוף מבטיח לנו שוויון. קל להוכיח את זה. לוקח את המסכן ביותר, משפר אותו, אחרי עוד מסכן, בסוף אתה מגיע לשוויון. אתם רואים, אנחנו שוב פעם במדבר עם המים. רולס אומר מה שבן פטורה אמר. לא אכפת לי מה העיוותים שנובעים מזה שאני מטיל עליך מיסים כדי להעביר כסף למישהו אחר. אני רוצה שוויון. ובנת'ם, הכלל שלו אומר, מאוד אכפת לי, אני רוצה מצב יעיל. ולא אכפת לי עם כל הכסף בכיס של אחד, מה שחשוב לי זה הסרום, אתם רואים, של התועלות. לא אכפת לי בכלל חלוקה, רולס אכפת לו מאוד חלוקה. תלכו לקחת מדינה כמו שוודיה, שהיא מדינת רווחה, שהיא קרובה מאוד לרולס, או קחת מדינה כמו, עדיין יש מדינות כמו, נגיד שהקריטריון זה הגרלה בחיים, ותצליח אם אתה יכול. אוסטרליה עדיין שם. זה יותר שם אחרי הבחירות הבאות באוסטרליה. אני רואה שהשמאל הולך, אפילו עם השמאל שם בשלטון. יש, אני יודע, מחפש מקומות. קנדה זזה בכיוון הזה, כשהם היותר כיוון של רולס פעם. מוסר העבודה זה מאוד חשוב. אם אני חי במדינה עם מוסר העבודה... מדינת ישראל איזה מצב יוצא? סליחה? מדינת ישראל, באיזה מצב יוצא? לפני 77 או אחרי. אנחנו לא כל כך הגרלה בחיים, אבל המדינה דואגת לך. ומספר קטן של האוכלוסייה שלנו מממנת את ה... תסתכל על הנתונים, מי משלם מס הכנסה חיובית כאן. ויש לנו את הבעיות האחרות, יש לנו סקטורים שמשום מה הם לא... אין תרומה להכנסות. מישהו מתחתן עם שלושה נשים, מתגרש מאחד מהם, אני צריך לממן עכשיו את האישה שחיה ביתו באותו עוד, אבל הוא אומר שהיא גורשה. יש כל מיני דברים שקורים פה, כולם מצבים מיוחדים שלנו, אנחנו מדינת רווחה. אף אחד לא עומד ברחוב אצלנו. לא חסר לך. תיסע להודו. הייתה פעם בהודו? אני גם לא, אבל אומרים לי שבהודו מתים ברחוב, אם אין לך מה לאכול. בארצות הברית ראיתי ממש מה שנקרא הומלס, אין להם דיור. ואנשים שרוצים להרגיש טוב, זה המזל שלהם, באים לתת להם אוכל. עשירים באים כיוון שזה טוב למצפון שלהם. זה לא כל כך הממשלה, לגברים הממשלה די אכזרית בארצות הברית. בחורה או אישה עם ילד, היא לא רוצה, לא רוצים לראות אותם ברחוב. התחלתי לחקור את שוודיה. שוודיה זה מאוד מעניין בשבילי. עשיית המחקר על אנטישמיות או המחקר על כלכלה? הוא כלכלה, הוא לא... הוא אמר שהוא עוסק במחקר? כן, כן, כן. יש דבר. אתה צודק. אני התחלתי להבין
איך ניתן לבנות מדינה רווחה, שזה לפי רולס. תיקח את המסכן ותת, זה שוויוני. ואני שלם מיסים של 90%, אבל כל דבר שחשוב לי בחיים, כמעט בקיבוץ אני מקבל. דרך אגב, יש אחוז גדול של הפעילות היצרנית בשוודיה זה בשוק שחור. יש לי גם בפעילים על זה. הם לא אוהבים לומר לך את זה, אבל התמריצים הם גם חשובים בשוודיה. אבל לדעתי, אתה תגיד לי, למה המדינה רווחה התחילה בשוודיה וככה? כיוון שהם פרוטסטנטים. מה מאמין נוצרי פרוטסטנטי? יש מוסר עבודה, אבל למה יש מוסר עבודה? זאת השאלה. לפי וייבר, יש לנו הסברים בספרות, אבל אם אתה מאמין שהעתיד שלך, כאשר נולדת